אלף אוהדי יפו הגיעו לאצטדיון המנחוס בחולון למשחק הבית מול קריית גת הנלחמת על הישארות בליגה, וכאשר נותרו רק 7 מחזורים לסיום העונה, כל משחק הופך להיות משחק של להיות או לחדול. לאחר שכבר נראה שהכל אבוד ויפו נידונה סופית לעוד שנה בליגה א' לאחר משחק ההפסד מול קריית מלאכי לפני שבועיים, הרי ששורת ההפסדים של מוליכות הטבלה בליגה א' דרום והניצחון על מרמורק בשבוע שעבר טרפו את הקלפים והשאירו את חלון הסיכויים פתוח לרווחה. בתחילת המחצית הראשונה, אך לא הצליחה להבקיע את שער קריית גת. האורחים סיכנו גם הם מספר פעמים את שערו של למל, אך למזלה של יפו לא הייתה במקום רגל מסיימת. וכאשר היה צריך אותו, למל היה במקום. בדקה 27 מרים כהן צדק, דרושו של חן מלכה שנוגח וסוף סוף 1-0 למכבי קביליו יפו. דקה 37, הכדור אצל נוי ויצמן בועט ברחבה, הכדור פוגע בשחקן קריית גת, מגיע לחן מלכה, חן מלכה בועט, הכדור בפנים! השער נפסל בטענה שפגע קודם בידו של שחקן קריית גת, אשר גם מורחק מהמשחק בכרטיס אדום. קריית גת נשארת בעשרה שחקנים. יאיר כהן צדק בועט חלש וגלאזר, שוער קריית גת, מצליח להדוף את הכדור. וכך, למרות ששיחקה מול 10 שחקנים, לא הצליחה יפו לכבוש עד לשריקה, רק 1-0 שברירי ליפו בסיום המחצית. שחקני יפו ירדו לחדרי ההלבשה כשהקהל מעודד אותם. משה אוננה לקח אותם לשיחה. לא ידוע מה נאמר בשיחה זו, אך את התוצאות ראינו במחצית השנייה. דקה 70, דננבאום שועט באגף ימין, שולח כדור מדויק לויצמן שמגיע מול השוער, עוקף אותו ושולח את הכדור מזווית קשה לרשת. 2-0 למכבי יפו, והחגיגות בקהל מתחילות.
דקה 76. ברקוביץ' בועט מ-23 מטר וקובע 3-0 ליפו בשער היפה במשחק. דקה 83, מאיר דרי הצעיר, שעלה כמחליף כמה דקות קודם לכן, מבצע סללום ברחבה וכובש את השער הרביעי למכבי קביליו יפו. לקינוח, בדקה ה-90, שוב חן מלכה, משתלט על כדור חוזר ומפקיע את השער החמישי. 5-0 למכבי קביליו יפו בסיום המשחק. חגיגה גדולה ביציעים, בחדרי ההלבשה וגם ברחבה שבחוץ. מכבי יפו חוזרת בגדול ולא מתכוונת לוותר על החלום, לא בעונה הזאת.